שלום לכולם, בהרצאה הזאת אנחנו נלמד איך לגשת לשר בלי שם וסיסמה. נניח אני רוצה לעשות שיתוף שיכנסו אליו אנשים בלי שיש להם שם וסיסמה למחשב שלי באיזושהי תיקייה ציבורית, תיקייה משותפת לכולם, ואני רוצה לתת לכולם להיכנס אליה. נניח שזאת תהיה תיקיית ההתקנות שלי, אז אם אני אצור פה תיקייה שנקראת install, בקיצור יש לנו תיקייה שלתוכה אנחנו נכניס כל מיני soft applications, app1, ונעתיק לשם כל מיני תוכנות להתקנה, לא משנה, עשיתי קובץ טקסט כאילו מדמה תוכנה ששמתי. אז אנחנו רוצים שלתיקיית האינסטול הזאת יוכלו לגשת דרך שיתוף אנשים מהרשת שלי בלי להקיש שם וסיסמה למחשב האישי שלי. אז אם אנחנו נלך לשארינג, בשארינג, ונעשה שר פשוט כדי שיעשה לי גם הרשאות ברמת שר וגם הרשאות ברמת NTFS, אני לוחץ שר, ופה אני יכול לבחור גסט. אני רואה שאין לי פה גסט. אתם רואים, יש רק אדמין ואבריוואן. למה אין לי פה גסט? שזה אורח, זה חשבון מאוד מיוחד לאורח, כי הגסט כאן הוא נעול, אתם רואים, הוא disabled. אם אני מאפשר את הגסט, והגסט הזה זה חשבון מאוד מיוחד, דרך אגב, הגסט הזה הוא גם לא חבר בקבוצת יוזרס, אלא בקבוצת גסט המיוחדים, אז תדעו שזה חשבון מאוד מיוחד, בואו נראה מה מיוחד בו, תכף נגלה את זה, שאנחנו באים עוד פעם לשארינג, שר, והפעם אנחנו נותנים גסט. לגסט הזה אפשר להיכנס בלי סיסמה, דרך הרשת. אז אנחנו עושים גסט ב-read only, אפשרנו גישה לגסט. אז יש לנו פה שיתוף. עושים אוקיי, close, ואני גם ישר אגדיר, בואו נעשה את הגישה לשיתוף הזה, מהמחשב השני, ואנחנו מקבלים פה הודעת שגיאה. הודעת שגיאה אומרת שאנחנו מנסים לגשת למחשב המשותף, תכף זה יצא, בלי שיש לו סיסמה. אתם רואים, logon failure, user has not been granted the request logon to this computer. אין לו אישור לגשת למחשב הזה. אי אפשר לגשת למחשב הזה. אוקיי, יכול להיות שזאת אותה הבעיה שהייתה אז עם הסיסמה של user admin, אין סיסמה. בואו נעשה לו set password וניתן לו סיסמה. אולי זה יפתור לנו את הבעיה. יש לנו עכשיו שני יוזרים, guest ואדמין. לאדמין יש סיסמה, ולגסט אין סיסמה. בואו נעשה לו ככה שהוא בלי סיסמה. סיסמה ריקה. עוד פעם אני עושה right click, set password, ונותן לו סיסמה ריקה. אוקיי, אז יש לנו אדמין וגסט. בואו ננסה עוד פעם. נעשה Ctrl V. והנה הוא שואל אותי שם וסיסמה. אם אני אעשה אדמין, זה יעבוד, ואם אני אעשה גסט ונעשה פה בלי סיסמה, הוא לא עובד. אתם רואים, הוא אומר בגסט logon failure, the user has not granted, לא ניתן ליוזר זכות לעשות לוגין. אוקיי, ואם אני אעשה עם אדמין, אז זה יעבוד לי. בואו נעשה 1, 2, 3, 4. עם אדמין זה עובד לי, ואני יכול גם ליצור קבצים חדשים. יופי, והכל עובד לי. עכשיו, אני לא רוצה שאנשים יקשו דרך אדמין, אני רוצה להבין למה דרך הגסט הזה הם לא מצליחים לגשת. והתשובה היא נמצאת בכלל בגרופ פוליסי. אם אנחנו נפתח כאן גרופ פוליסי, edit גרופ פוליסי, ובתוך גרופ פוליסי אנחנו נלך ל-window settings, ל-security settings, local policies, user rights, אנחנו נמצא פה deny access to this computer from network. אל תיתן גישה למחשב הזה דרך הרשת, למי? לגסט. וזה בדיוק מה שאני מנסה לעשות, לגשת מהרשת. זאת בדיוק הבעיה. בוא נעיף מגרופ פוליסי, ממדיניות שלנו את הדבר הזה, שהרשימה הזאת תהיה ריקה. ועכשיו אנחנו יכולים לגשת, אופה, עם הגסט. אם הוא ניגש לנו בלי שם וסיסמה, זה אומר שהוא זוכר את הסשן, אז אני עושה sign out, יוצא מהיוזר שלי, נכנס עוד פעם בשביל לבדוק. בואו נבדוק, ננסה עכשיו. הנה תראו, הוא שואל אותי שם וסיסמה, אני נותן לו גסט, בלי סיסמה, אוקיי, ואני בפנים. עכשיו, החלק הכי יפה. קודם כל ככה, לגבי הרשאות, אני רואה שיש לי רק read only, הוא לא נותן לי לעשות קובץ חדש. Access folder denied, יופי, נתן לי רק read. עכשיו שימו לב לטריק הכי יפה. עכשיו זה הטריק שבגללו התעקשתי על יוזר שקוראים לו גסט. תשאלו אותי, למה התעקשת על גסט? מה אכפת לך?
שיהיה גסט. והסוד הוא נורא נורא מעניין. שתסתכלו מה אני עושה עכשיו, אני ניגש עוד פעם לשאר, רק הפעם במקום יוזרניים, אני אקשקש סתם שטויות. כאילו אני לא יודע בכלל את היוזרניים. תראו מה יקרה עכשיו. הנה הוא שואל אותי מה היוזרניים. אני כותב לו סתם מקשקש שטויות. מקשקש שטויות בסיסמה. עושה אוקיי. ואני בפנים. וזה החלק המדהים ביוזר גסט. שלא משנה מה אתה כותב בלוגין. אם הגסט הזה פתוח. אם הגסט הזה מאופשר פה בגישה. והאקאונט שלו פתוח, כל ניסיון שלך להיכנס פנימה, אתה, גם אם אתה לא יודע שם הסיסמה, אתה מסיים כגסט. בגלל זה הגסט הזה מדהים, הנה אנחנו פה רואים שהגסט הזה, אני מחובר כגסט. עכשיו כשאני מחובר כגסט, אין לי זכות כתיבה, אין לי זכות גישה, אבל אם אני אכנס כאדמין, אז תהיה לי זכות כתיבה. זאת אומרת, הגסט הזה מאפשר להיכנס לתוך השאר, בלי שאני יודע שם הסיסמה, אני יכול לקשקש כל דבר וזה עובד. בגלל זה הגסט הזה כזה מדהים, בוא ננסה עכשיו עוד פעם להתחבר, רק הפעם אני רוצה להתחבר עם אדמין. הנה הוא שואל אותי שם בסיסמה, אני כותב לו אדמין, סיסמה נכונה, ונשים לו וי, שיזכור אותי, שלא ישאל אותי יותר, ועכשיו, כשאני התחברתי עם אדמין, אז אני יכול לעשות כל מיני תוכנות, להוסיף עוד כל מיני תוכנות, ודרך אגב פה, אם נעשה פה רפרש, אנחנו נראה שאני מחובר כאדמין במשך 13 שניות. ובמשך שנייה אחת אני לא הייתי פעיל. אוקיי, אז אני עובד גם ככה, גם ככה. דרך אגב, איפה הוא שומר שם וסיסמה? יש לנו כזה דבר שנקרא Credential Manager, שומר Credentials, זה שמות וסיסמאות. ופה אני רואה את כל הסיסמאות שלי לווב, זה שמור במקום מאוד מובטח בווינדוס, ה-Credential Manager הזה, כדי שהאקרים שיגשו לארדיסק שלי לא יצליחו לגנוב את התוכן שלו כשהוא סגור. ופה אני רואה בדיוק, שכשאני ניגש לתחנה שקוראים לה Windows 10, להשתמש בשם וסיסמה כזה, אני יכול גם למחוק את זה על ידי רימוב, והוא אומר, אתה רוצה למחוק את השם והסיסמה, אני עושה לו כן, ועכשיו הוא שכח אותי. אז תדעו שהקרדנשל מנג'ר הזה מאוד חזק, אני יכול לעשות בקאפ וריסטור, לגבות ולשחזר את כל השמות והסיסמאות שהווינדוס זוכר. יופי, אז דבר אחרון שרציתי להראות לכם, זה איך לעשות ככה שהוא לא ישאל אותי בכלל שם וסיסמה. זה אומר שאוטומטי ייכנס לשיתוף אפילו בלי לשאול שם וסיסמה. ויש לזה הגדרה מיוחדת בגרופ פוליסי. הראית לכם עד עכשיו רק אחד, Deny access to this computer, שלא ימנע גישה למחשב שלי. בסקיוריטי אופשנס יש פה המון הגדרות מאוד מאוד מעניינות. דרך עוד מעט אני אראה לכם עוד כמה הגדרות מעניינות, אבל בואו נתחיל ממשהו חשוב. זאת, קלאסיק, אני מזהה אותה לפי מילת קלאסיק. Sharing and Security Models, להתייחס לשארינג לפי המודל הקלאסי. מה זה המודל הקלאסי? שכל אחד מזדהה לפי שם והסיסמה שלו, ויש את המודל החלופי שכולם, לא משנה מי אתה, אתה אוטומט גסט, אוטומט. ואני עושה שכולם יהיו אצלי גסטים, אורחים, אוקיי, ועכשיו הוא בכלל לא ישאל שם וסיסמה, זה אומר כשאני אבוא להתחבר, תראו, עשיתי לו גוף לוגון, כן, כדי לבדוק יותר טוב, אופ, אוטומט, גם אם אני... עכשיו איך אני בודק שאני גסט? אין לי אישור כתיבה, כי זה מה שהגדרנו כשעשינו share. Sign out. תסתכלו, אני גם נכנס, והוא לא זוכר את השם והסיסמה שלי, הוא אוטומט מכניס אותי כגסט. שימו לב, בקרדנצ'לס,